גשם לצהרי היום, הצית הבתים עם גג אדום, במספר ממול יושב אדום, מסתפר פסי רכבת חוצים שדה, בגשר מעל הפסים חוצר, מכולת בית מלון, בתואר בחלון, כך נראית העיירה שלי. אם תעצור אולי תראה אותי, ואם אתה נמצא כבר בסביבה, דע לך שכאן הזמן לא הכרחי. הנפח את הפח אתה ועוד כמה חורים קטן, הוא בונה חלון לבית המלון, התפרנס גברת שמידת אשתו של הקצר, תמיד אומרת זה המצב, עשבים שוטים כלבים וחתולים, וכך נראית העיירה שלי. אם תעצור אולי תראה אותי, ואם אתה נמצא כבר בסביבה, דע לך שכאן הזמן לא הכרחי. גשם לצהרי היום, הצית הבתים עם גג אדום, במספר ממול יושב אדום, מסתפר פסי רכבת חוצים שדה, וגשר מעל הפסים חוצר, מכולת בית מלון, בתואר בחלון, כך נראית העיירה שלי. אם תעצור אולי תראה אותי, ואם אתה נמצא כבר בסביבה, דע לך שכאן הזמן לא הכרחי. כן, כך נראית העיירה שלי. אם תעצור אולי תראה אותי, ואם אתה נמצא כבר בסביבה, דע לך שכאן הזמן לא הכרחי. כן, הזמן הזה עבור, אבל לא בשבילי, הוא תלוי על עבור ולא בגללי, אין מקום אחר, אין אחר. המקום שאני גר ישנה אישה, מה אתה מחפש אליי לחשה, אין מקום